משה רבנו היה אמור לצאת בשליחות מטעם הקדוש ברוך הוא למצרים, להוציא את ישראל ממצרים. ואומר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, לא איש דברים אנוכי. והנה אנחנו רואים בפרשה שלנו היום, אלה הדברים אשר דיבר משה לכל ישראל, ספר שלם הוא מדבר. אז איך אתה אומר לו איש דברים אנוכי? אז המדרש בתנחומה כותב דבר יפה. אומר, אם אתה חייך שני בתורה ותתרפא. מה פירוש חייך? זה כמו מתקשה בחך בדיבור. כמו מגמגם. וקשה עליו בדיבור. כמו נאמר אצל משה ואנוכי, כבד פה וכבד לשון. וכיוון שכך, לא היה יכול. היה לו קשה הדיבור. לכן אומר המדרש, אם אתה חייך שני את התורה, כלומר תלמד שני, תקרא, תשמיע כל הזמן, תשתמש עם הפה בדברי התורה ותתרפא. כלומר אתה קצת מגמגם, יש לך בעיה, תלמד, זה הסוד, זה הסגולה של הדבר. תלמד את זה ממי? ממשה רבנו. משה רבנו לא איש דברים אנוכי, אבל הוא בינתיים שנה למד ועסק בכל התורה כולה, לכן הוא כבר יכול להגיע למצב שהוא מתרפא, ויכול להגיד להם, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, ומונה להם בכל ספר דברים דיבור שהוא מדבר.